מקום חמישי. הפועל תל אביב עם 13 שניות בהתקפה הזו. יופי של כדור של מתן האור לבר תימור, אסיסט ענק, יתרון הנקודה. מקום רביעי. הון גדור הזה נכנס, ושלשה. מקום שלישי. בתוך הצבע לימונד, בחוץ, אבל אלישי חדיר. מקום שני. אשקלון היום בלי הגנה, קולין, יופי של כדור. מקום ראשון. טפירו, מה זה? יאו! מאיר טפירו! איזו שלשה של מאיר טפירו בצד וחצי מהשלוש! זה עוד לא היה לנו, תשמע!